תגידו, למה גפני מחכה? שיבוא איזה טראמפ מהשמיים? הוא בעצמו אמר היום בכנסת שצריך מישהו כמו טראמפ שילחץ על ביבי לסיים את המלחמה בעזה. אז למה לא אתה, גפני? 7 חיילים נהרגו בעזה, אני לא מבין עד לרגע זה על מה אנחנו נלחמים שם. אני לא מבין לאיזה צורך זה. מה הולכים לעשות שם שחיילים נהרגים כל הזמן? היה צריך איזה טראמפ אחד אצלנו כאן, שיבוא ושיגיד, מחזירים את החטופים, מפסיקים את כל הדברים האלה, וחוזרים חזרה למצב נורמלי. ליהדות התורה יש 7 נציגים בכנסת. גפני הוא ראש הסיעה. הוא יכול לנקוט בצעדים מול ביבי אם הוא רק רוצה. לשכנע אותו, לאיים עליו, אז למה הוא מקווה שמישהו אחר יעשה את זה? ילדים חרדים לומדים מגיל 0 לא לזרוק עטיפה של במבה בפארק, כדי שחילונים לא יראו ויגידו, הנה ככה החרדים מתנהגים, שלא יהיה חילול השם. אז איך זה לא חילול השם? שיש למפלגות החרדיות כוח פוליטי עצום, והן משתמשות בו רק לתקציבי ישיבות וחוק גיוס. וכשהמדינה שלנו ממשיכה לשלוח חיילים למות בלי מטרה ברורה ומפקירה חטופים למותם לשיטתו של גפני עצמו, זה לא נוגע להן. גפני, אתה לא צריך טראמפ משלנו. אתה יכול להיות טראמפ משלנו. קח אחריות. עצור את המלחמה, תחזיר את החטופים, תחזיר לנו את החיים השפויים והנורמליים שלנו בידיים שלך.